נתניהו, מה עשית לנו? נתניהו, מה עשית לנו? מהבוקר עד הלילה רק עובדים, אין מצב שאת החודש כאן רואים, עם משכורת כל קטנה, הסיעות כל כך קטנה, האוברדרפט עובר את התקרה, את הבית כבר לקחו כי המשכורת לא הספיקה, והאוטו מיותר כי הדלק נורא יקר. פעם היה לי קוטג' בקרן, אבל גם הקוטג' נורא התייקר, זה מצמרר. עד שיוחזרו לי החיים הבסיסיים, אשב עם האחים שלי בעיר האוהלים. נתניהו, מה עשית לנו?